שלום לכם. אנחנו שוב במבחן מיצב, שאלה 19 ממבחן מיצב, בנושא טבלת שכיחויות. אז בואו נקרא את השאלה. תלמידי בית ספר אספו סוללות למחזור. כמו בשיעור שעבר, כל כיתה שתלמידי אספו יותר מ-300 סוללות קיבלה במתנה כדורגל, ומספר הסוללות שאספו תלמידי כיתות בית הספר מוצג בטבלה הבאה. עכשיו, בדלת שואלים אותנו ככה, השלימו במשפט הבא את המספר המתאים. מרים, שימו לב, הלומדת בכיתה ו', אמרה לתלמידי כיתתה, אם היינו אוספים, כיתה ו', שימו לב, זוכרים? כיתה ו', אם היינו אוספים או לפחות עוד, לא יודעת כמה, סוללות, היינו זוכים בכדורגל. אז כמה לפחות עוד? כמה? אז אמרו לה שהמספר שהכיתה שתלמידיה אספו יותר מ-300 סוללות קיבלה במתנה כדורגל. אז מה שהיא צריכה לעשות זה לקחת את ה-300 ולהפחית ממנו את 235, מה שהכיתה שלה אספה. למה? כי למשל, אם הם היו אוספים יותר מ-300, בואו נאמר 301, כן? בואו נחליט על 301. אז כמה הם היו צריכים לאסוף? בואו נראה מה ההפרש בין 301 ו-235. אז פה יש לנו 1, אנחנו לא יכולים להפחית ממנו את ה-5, אז נהפוך אותו ל-11 על ידי זה שניקח מה-30 האלה 10-1, 11 פחות 5 זה 6, ו-9 פחות 3 זה גם 6. אז אם היינו אוספים לפחות עוד 66 סוללות, היינו זוכים בכדורגל. כי אז, נכון? 235 ועוד 66, הם היו מגיעים ל-301. ואז המספר שלהם היה יותר מ-300, אז הם היו זוכים בכדורגל. נעבור הלאה לשאלה הבאה. שאלה ה', לאיזו כיתה חסר, שימו לב, חסר המספר הגדול ביותר של סוללות כדי שתקבל כדורגל? מי הכי קרוב ל-300. לא שואלים אותנו את זה, שואלים מי הכי רחוק מ-300. אם יש לנו כאן 300 הוא המספר הגדול ביותר. אומרים לנו מעל 300, נכון? אז יש לנו ככה, יש לנו את 345, זה הכי גדול, נכון? זה המספר הכי גדול. אחריו יש 300, אחר כך יש 235, אחריו יש 120 פעמיים, כן? פעמיים יש 120, ואחר כך הכי קטן יש 80. אז מי הכי רחוק מ-300 הוא זה שצריך, חסר לו המספר הגדול ביותר של הסוללות. אתם רואים? כי מ-235 להגיע ל-300, כמה אני צריכה? אמרתי 66, נכון? מ-120 להגיע ל-300 אני צריכה הרבה יותר, ומ-80 להגיע ל-300 אני צריכה כבר הרבה הרבה יותר. אז לאיזו כיתה? למי יש את ה-80? למי יש הכי מעט? כיתה ב'. כיתה ב'. הסבירו כיצד הגעתם לתשובה. אז אנחנו מסבירים שהכיתה שאספה מספר קטן ביותר של סוללות היא כיתה ב' עם 80 סוללות. ולה חסר את המספר הגדול ביותר
של סוללות כדי שיהיו לה יותר מ-300 סוללות. נכון? ראינו את זה כאן. אז זהו, להתראות בשיעור הבא.